מדרום לצומת גבעתי ניצבות כמה אנדרטות, להזכירנו שאנו חבים לרבים על היות הנגב שלנו ועל קום המדינה. ב-15 במאי 1948 התנהלה בכביש הזה תנועה שונה, לא פועלים אלא גייסות של צבא מצרי סדיר. היעד תל אביב. המצרים באו מדרום. לאחר שנכשלו בהתקפתם על נירים ועל כפר דרום, הניחו ליישובי פנים הנגב והתרכזו בכביש החוף המוליך צפונה. לצד הכביש הזה שכנו כפר דרום, יד מרדכי וניצנים. ב-19 במאי החלה ההתקפה על יד מרדכי. לאחר הפצצה והפגזה הותקף הפילבוקס מדרום למשק, העמדה שנחשבה לעמדה החזקה ביותר בקיבוץ. מבני בטון כאלה הוקמו ביישובים רבים, והתאימו אולי להדיפת התקפות בנשק קל, אך לא להפגזות של ממש. בפילבוקס, הכינוי הבריטי לסוג הזה של עמדות, היו 7 מגינים בלבד. כשאזלה תחמושתם נסוגו למשק. עתה הותקפו גם המשלטים האחרים במשק, ובהם משלט מספר 1, שהיה בנוי על גבעה בשולי הקיבוץ. התקפות המצרים חזרו ונשנו. המצרים לא יכלו להרשות לעצמם שיישוב יהודי ימנע את תנועתם צפונה. 4 הסתערויות נערכו ביום אחד, וכולן נהדפו בקרבות פנים אל פנים. משלט מספר 1 שוחזר על הנשק הדל שעמד בו לרשות הלוחמים אז. קשה להאמין, אך אלה היו החפירות וזה הנשק. רובים מסוגים שונים, תחמושת שונים, הכל מיושן. באתר המשוחזר נמצא הסברים בשפות מספר. נאזין לקטע מהם. Unsere Abwehr und unser Feststand durchkreuzte den Plan der Ägypter, nach Tel Aviv vorzurücken. החליטו לעבור על פניהם ולהתקדם צפונה. ב-18 במאי התפרס הטור המצרי מסביב ליד מרדכי. למרות המצור בדרכים, עשינו הכנות לקראת התקפה אפשרית. היו לנו 10 עמדות מן הסוג הנראה לכם כאן. באחת ההתקפות פרצו כלי רכב משוריינים. אחד הטנקים נעצר בכניסה למשק. לאחר בקשות חוזרות לתגבורת, באין אפשרות להחישה, ולאחר נפגעים רבים, תחמושת אוזלת ופצועים רבים, לאחר כל אלה הורה הפיקוד לנטוש את המקום. במבצע יואב באוקטובר 1948 גורשו המצרים מן האזור. הקיבוץ חזר למקומו ושוקם. על הגבעה ניצבת אנדרטה של מרדכי אנילביץ', מפקד מרד גטו ורשה, שהקיבוץ נקרא על שמו. במשק הוקם מוסאון, המשלב קטע מדרכו הארוכה של העם היהודי. כאן מסופר סיפור השואה, המרד, ההעפלה והתקומה במדינה. בתצוגה דגם בונקר, צילום אוניית מעפילים ומעפילים שנחתו בחוף סמוך ועוד. פרק נכבד מוקדש לנגב ולאזור כולו במלחמת העצמאות. היום דבר אין להכיר. צעדים מספר משחזור הקרב, מן המוסאון, שוכן הקיבוץ. יד מרדכי, מקום פורח. המצרים פנו גם למזרח, כדי לאחד את שתי זרועותיהם, את המערבית עם הזרוע שפנתה מזרחה, היו צריכים לגבור על יישוב אחר, נגבה. משטרת עיראק סואידן נמסרה לערבים עם פינוים של הבריטים, וזכתה לכינוי המפלצת. ימים רבים איימה על נגבה ושימשה בסיס להתקפות עליה. אחר כך, כשעברה היוזמה לידינו, הותקפה המשטרה 8 פעמים עד שנפלה בידינו. אבל בינתיים הייתה נגבה נצורה. פגישה של מצרים, כשהמטרה שלה להגיע לאזור של תל אביב,
והם פולשים לאזור תל אביב ולאזור של ירושלים. עכשיו, הם מנסים לפלוש בשני צירים נגבה זכתה לכינוי נגבה גרד, על משקל סטלינגרד הרוסית, ששם נעצרו הגרמנים במלחמת העולם השנייה. בנגבה שיתפו פעולה אזרחים ולוחמים מחילות שונים. במקום יש אנדרטה, סמל ללוחמים ולעמידתם, וגם בית קברות צבאי. גם כאן מגדל מים פגוע וטנק שחדר למשק ונעצר. נגבה לא נפלה ושימשה אחר כך קרש קפיצה לשחרור הנגב כולו.